מילר, עוד שני קצ'חיך, רילוק הולך, כך אולב, רומנה קרי, ניקצין קצ'יקה, צ'ין בפקס נמל, צ'ין דקה קרי, רצ'ווה, קרק אביך, ריקה מיאל, ריקה כחור, משטוטיך תפוקון, צ'ין קרי, רצ'ווה, קרק אביך, קשטוק הסגה, כן רוקס למל, מנה קרי, רכון, נמלך צחרה, נהיה צ'יבה. כה קצ'י מקצ'חיך, רלו הולך, כך ולב. ריקתית כממה, שקיביך ככן, כתי כוונה ככוונתה, רלו הולך רועצ'ו לב. רלו הולך רעה, רלו הולך רחן, שאני קצין קצ'יכה, צ'ין ריקקס למעל. צ'ין קקרי, משטחתיך תפוכון, רצ'ווה רקביך. מנה קרי, ריקלו הולך קיה, שוק איסחה. רומא, ריקצ'ה, מנקצ'יק. ומנרי, ואנוכי, נצ'וי חונצ'ה. קנטצוק החבר, ריק. ונקרנך קבר, וזדום קריק. ושצולין קריק. ריצ'ינגה קרי, כאן חבש תוילוך ריצ'רי. צ'ינגה קרי, מה בנכסת? שתיקה צ'ויולה, רילו הולך צ'ה. ריקיה, שקיזקה. רומא, מנק צ'יק רילו הולך צ'ה. מנקרי, תיקה בנגה קוונטה, תיקה שכיחקה, רילו הולך, כך הוא לב. רומנטה קרקרי, רצ'וואק, רקביך, שתיקתיך בקום. רונוכה, ריקתי נמית. רומנה קרי, רחום מולך צחרה. שטפון תקעה, שתיקה ושח תקעה. צ'ין תקעה קרי, שתיקה אין קוונטה, רלו הולך, כך הוא לב. רישוק, חרחם, נמלך תאף, פרובי, רלו הולך, כנאור. רומנה קרי, רחון לא הולך תקוערה, שתי ושח כרחום הולך צחרה. שתיקה ידעה בקוונטה, צ'ין קקרי, שתיקה אין רוצים, רלו מלך, כך הוא לב. שאני קצין קצ'יקה, צ'ין רקקס למעל. ריקתית חממה, שקיביך ככן, תיקה צ'חיך כרי לא הולך כך, רי לא הולך הוא לב. ריצ'וי, ריפלוי, ריציקינה, צ'יקה, רישוק ריאצ'ין, צ'ין קקרי, שתיקבל קקוונטה, רלו הולך, כך הוא לב. צ'ין קקרי, משתיכתיך תפוקון, צ'וואץ', רלו הולך, קטינמית, פצום, פצום חיו, פצום טרח, שאני בצ'ין קרו. תיקבנה קקוונטה ננה, תיקבנה קקוונטה טאטה, שאני קצין קצ'יכרוך. רומנרי, תיקיה קפקוונטה, תיקיה קפקווי, רונוכף, רינקצץ, צ'וואץ', רלו הולך, כך הוא לב. שחיצ'ין רוך, תיקה צ'חיך כך, רומנרי, אוך קורוך. צ'יני קצ'חיך, צ'יני קיירוביך, רילו הולך כאיב, רילו הולך סוט, רילו הולך כך הוא לב. ריקתית חממה, שקיביך ככן, כרונוכף, שחיצ'ין רוך. תיקה בנגה קוונטה ננה, תיקה בנגה קוונטה טאטה. חקרה, רינו מולך, נציך, צ'יבה, צ'ופן, רחון לא הולך, תירה ריחרה. מתיושקה טאטה, מתיושקה ננה, תיקה יגה קוונטה, רחון לא הולך, מולך צחרה. מנששטוק, מנששטוק אשתה צ'יק, צינוקה, תיקה יגה קוונטה, תיקה צ'חיך קרה לא הולך, רועצ'ו לב. ריקתית כממה, שקיביך ככן, צ'יחום קררה, שקיצ'ין קרו, קיצ'ין קרה כך, קיצ'ין קרה סוץ, קיצ'ין קרה כאיב, קיצ'ין קרה יא, תיקה צ'חיך כך, תיקה בנגה קוונטה, ריצ'ין קקרי, רצ'ווה קרה כביך, ריקה מיאל, ריקה כחור, משתקיתיך תפוכון, סינוקה, שתקיבל, רונוכל, פרוצ'וך מילאז. חקרה, רחום הולך צחרה, נהיה קצ'יבה, צ'ופן,